שתיתי חלב שלם, יעני, שקית שלמה של חלב. אני אומר לך, באמא שלי, כמה שתתאמן, אני אומר לך, ואני לא סתם אגיד לך, זה לא קשור לכושר. אני הייתי במכון כושר, הייתי קורא את התחת, הייתי עייף מת ולא הייתי מרגיש ככה, אני לא יודע, אני כמעט אמרתי למות, לא יודע מה היה לי. וזה לא שהלב שלי דפק, כאילו, זה לא שהייתי כזה מתנשף. כי אם הייתי מתנשף זה היה בגלל האופניים. אבל זה לא יודע, לא יודע. מפחיד בטירוף, אחי. אתה מדבר איתי ואני בקושי מדבר איתך, אני בא לאמא שלי, אמא, אוכל, תביא לי אוכל. ביי, מה אתה משחק אתה? איך כזה סמק. סבבה עם זה. לך תיקח אוכל. לך 5.5 דקות תיקח אוכל. כן, הנה, אני רץ. מדבר איתך, לירן, תחשוב שאין לך מספיק כוח להוציא מפתח מהכיס ולפתוח את הדלת, ואתה יושב ליד הדלת 5 דקות. תאר לך מה זה. אני לא צוחק, לא יודע מה היה לי. סמק, אני לא יודע מה היה לי. אתה מאמין?